שלום, הנושא של השיעור היום הוא סדרות נורמליות. זה מתאים בספר לסעיפים א' וב' בפרק 13. בפעם הבאה נעסוק בסעיף האחרון באותו פרק שהוא חבורות נורמליות, חבורות פתירות. אוקיי, אז אני אתחיל בהגדרה, הגדרה של סדרה נורמלית. אז נניח ש-G היא חבורה לא טריוויאלית, שונה מ-E. אוקיי? נאמר שסדרה נורמלית של G היא שרשרת של תת חבורות GI, שאנחנו נכתוב באופן הבא: G זה G0 מוכל ב-G1, מכיל G1, מכיל G2, וכך עד האחרון שנרשום DR, ונעסוק היום רק ובאופן כללי רק בסדרות שנגמרות בחבורה הטריוויאלית. זהו המקרה המעניין. אוקיי, ובנוסף לכך אנחנו דורשים שכל תת חבורה GI היא נורמלית בקודמת GI מינוס 1 עבור כל I בין 1 ל-R. אוקיי, אז אני חוזרת, סדרה נורמלית היא בעצם שרשרת של תת חבורות של G, כך שכל אחד בשרשרת היא נורמלית בתת חבורה הבאה, וכאן התת חבורה האחרונה היא החבורה הטריוויאלית. עוד כמה מילים חדשות. גורמי הסדרה, הם הגורמים, הם החבורות מנה GI ו-KGI מינוס 1, כאשר I מקבל את כל הערכים כמו קודם, זאת אומרת I בין 1 ל-R. עורר הסדרה זה בעצם מספר הגורמים בסדרה, הגורמים השונים בסדרה. כן? אז אם אנחנו חוזרים מאחורה, אז המספר הזה יהיה R עם כל החבורות, תת חבורות האלה שונות זו מזו. זאת אומרת, אם אין חזרות, זאת אומרת שכל התת חבורות GI שונות זו מזו, יש אכלות ממש בשרשרת, אז אם אין חזרות, אז האורך של הסדרה הוא A, כן? טוב, אוקיי, אז נראה דוגמאות, ואחר כך נפתור כמה שאלות בנושא. כדוגמה הראשונה, נראה את הדוגמה של הסדרה הטריוויאלית. אם יש לנו חבורה G, G שונה מ-I, אז אנחנו יכולים להסתכל על הסדרה הטריוויאלית. כן, זו סדרה לא כל כך מעניינת, אבל זאת סדרה. עכשיו נסתכל על חבורה מאוד, שאנחנו מכירים אותה טוב מאוד ומופיעה בהרבה דוגמאות, החבורה SN. אז אם אנחנו מסתכלים על החבורה SN, אז יש תת חבורה שאנחנו נורמלית בה, שאנחנו מכירים אותה, שהיא AN. כן? היא תת חבורה של כל התמורות הזוגיות.
ואנחנו יודעים ש-AN היא פשוטה, זאת אומרת שאנחנו לא, אנחנו כבר יכולים לסיים כאן את השרשרת, ואנחנו לא יכולים יותר להכניס גורמים, כן? לא גורמים, אלא תת חברות בין AN ל-1, כי AN היא חברה פשוטה. כן? טוב, אז זו סדרה נורמלית של SN. טוב, אז אלה הדוגמאות. עכשיו נעבור לשאלה ראשונה. למצוא סדרה נורמלית עבור G שווה Z על 24Z. טוב. אוקיי, אז כפי שאני מציע לכם כל פעם, תעצרו כאן את הצפייה ותנסו בעצמכם. בהצלחה. אז נעבור עכשיו לפתרון של שאלה 1. אז G היא החבורה, חבורת המנה, Z על 24Z. אנחנו רוצים למצוא שרשרת של תת חבורות, כן, תת חבורות של G, כך שכל אחד מ-N תהיה נורמלית בתת חבורה הבאה. לא, תת חבורה הקודמת. אז כאן העניין של נורמליות מאוד קל, כי מכיוון ש-G אבלית, אז כל תת חבורה שלה נורמלית ב-G, ולכן נורמלית בכל תת חבורה של G. אז בזה כבר אנחנו לא צריכים לעסוק. שתיים, אנחנו צריכים לדעת מה המבנה הסטנדרטי של תת חבורה של G. אז זה מאוד פשוט, אנחנו יודעים קודם כל איך נראה תת חבורה של Z. כל תת חבורה של Z היא מהטיפוס, מהצורה AZ, כן? כאשר A ב-N, כן? יכול להיות גם 0. טוב, אז איך עוברים מתת חבורה של Z לתת חבורה של G? אז משפט ההתאמה נותן לנו את התשובה, כן? על פי משפט ההתאמה שלמדנו בפרק 9, אז אנחנו יודעים, ידוע, שכל תת חבורה של Z חלקי 24Z היא מצורה, סליחה, MZ חלקי 24Z, כך ש-MZ מכיל 24Z, וזה קורה כאשר M מחלק 24. אוקיי? אז עכשיו עם כל הנתונים האלה אנחנו יכולים להתחיל לבנות שרשרת של תת חבורות. אז נבנה סדרה נורמלית עבור G. אוקיי, אז נתחיל מ-G, שזה G0, כן, לפי ההגדרה, לפי הסימונים בהגדרה, יותר נכון, וזה Z חלקי 24Z. אז יש לנו כמה אופציות כאן. אנחנו יכולים לקחת, אנחנו צריכים מספר, כן, שמחלק 24, אז למשל, ניקח שישה Z חלקי 24Z. אוקיי? עכשיו
רוצים תת חבורה של 6z חלקי 24z. אז תת חבורה של 6z תיתן לנו תת חבורה של 6z 24z על ידי המנה. זאת אומרת שניקח תת חבורה של 6z, אז למשל 12z חלקי 24z, ואם נמשיך, כן, אנחנו מקבלים את החבורה הטריוויאלית. אז יש לנו כבר כאן דוגמה אחד של סדרה נורמלית. ניתן לשרשרת הזאת שם, זה יהיה מספר אחד. ואני רוצה עכשיו להציג סדרה נוספת. דוגמה נוספת של סדרה נורמלית של G. אפשר לבנות הרבה כאלה, כן? אני מציעה לכם כתרגיל נוסף לספור, לבנות את כל הסדרות האפשריות. זה די נחמד, מקבלים, אפשר לבנות את זה מעץ בעצם. אוקיי, אז נסמן ב-2 התת חבורה, הסדרה הזאת שנבנה עכשיו. אז הראשון זה יהיה G, כמו קודם, Z חלקי 24Z. אז רצינו מחלק של 24, לקחנו 6, אז כמובן יש עוד הרבה אפשרויות, אפשר לקחת 3, אפשר לקחת 4, 8, ניקר למשל, נגיד 4z, חלקי 24z, כן? וכיוון שאין לנו שום דרישה נוספת, אז אפשר לעצור כאן, אפשר להמשיך, אפשר לעצור ומקבלים סדרה נורמלית. טוב, אז אם אנחנו מסתכלים על הסדרה הזאת, הראשונה שקיבלנו, אז, וגם לשנייה למעשה, אנחנו רואים שבעצם בין החבורה G לגורם, לחבורה, לתת חבורה הבא, אז אפשר להכניס עוד שלב, כן? אפשר למשל להכניס 3Z חלקי 24Z. כן, כי 3Z מכילה את 6Z, ולכן כאן נקבל סדרה נוספת. אז הערה. בדוגמה הקודמת, ניתן להוסיף עוד תת חבורה בין G ל-G1, כן? אפשר למשל לקבל את הסדרה הבאה, Z חלקי 24Z, וכאן 3Z חלקי 24Z, זה בסדר, 3 מחלק את 24. עכשיו אני רוצה את החבורה שמוכלת בזה, וניקר 6z חלקי 24z, ואני אמשיך כמו בשלב הקודם, ואנחנו מקבלים 12z חלקי 24z, ואיבר החבורה הטריוויאלית, כן? אז מה שעשינו כאן, אפשר לעשות גם עבור הסדרה מספר 2 שקיבלנו, ולהכניס עוד תת חבורות בין לבין, כן? אז התהליך הזה נקרא עידון של עידון של הסדרה. אז נרשום את ההגדרה. הגדרה 2, עידון
אמיתי של סדרה נורמלית. אוקיי? אז נכתוב את את ההגדרה במלואה. אז אני מניחה ש-G היא חבורה, חבורה לא שונה מ-E, ואנחנו נאמר שהסדרה H, G שווה H0, H1, H2, וכך עד HK נגיד, ואחרון, טוב זה יהיה אחרון כבר, יהיה לא משנה. היא עידון אמיתי של הסדרה. כאן אני צריכה להוסיף שכמובן מדובר על סדרה נורמלית, כן? של הסדרה הנורמלית G שווה G0, G1, וכך עד GL שווה E, כן? אם קבוצת תת חבורות HI, לא, כאן זה GI, מוכלת ממש, אם מדובר על עידון אמיתי, מוכלת ממש בקבוצת התת חבורות HK. במילים פשוטות זה, זה אומר שיש לנו סדרה נורמלית של G ואנחנו מכניסים עוד תת חבורות בין שתי תת חבורות או בין שתי תת חבורות נתונות, אפשר להוסיף אחד ואפשר להוסיף אולי עוד בשלבים הבאים. אז למה זה מעניין? זה מעניין כי זה מפרק בצורה מסוימת, זה מפרק יותר את G, וזה נותן יותר אינפורמציה על G. נראה את השימוש בכל ההסדרות האלה בהמשך, כשנדבר בחוות פתירות, ובכלל במתמטיקה הזה, המושג הזה חשוב, בפרט בתורת גלוע, מזה זה התחיל. אוקיי, אז אפשר להמשיך ככה עידונים. אז האם אפשר לקבל עידון מרבי במידה מסוימת? כן, מה הרעיון? הרעיון של סדרת הרכב. אנחנו נגדיר עכשיו את המושג הזה, הגדרה 3, סדרת הרכב של חבורה G. טוב, אז זאת סדרה נורמלית של G שאין לה עידון אמיתי. במילים אחרות, לא ניתן להכניס עוד תת חבורות בין שתי תת חבורות בשלב כלשהו. אז בדוגמה הקודמת, כן? אז בואו נחזור אליו, כן? הנה, כאן הוספנו, הגענו למצב הזה, כן? אז אנחנו נראה עכשיו שזה באמת סדרת הרכב שלא ניתן להוסיף עוד תת חבורות. אז נחזור דוגמה. נחזור לשרשרת, לסדרה האחרונה שקיבלנו עבור Z חלקי 24Z.
הנה. אז אנחנו נבדוק בעל פה את העניין הזה. צריך לבדוק בכל שלב, כן, שבין G ל-G1, זאת G1, אנחנו לא יכולים להכניס את התחבורה, גם G1 ל-G2 וכולי, כן? אז אני אשר לכם לבדוק את הכל. אנחנו נבדוק ביחד את השלב הזה, כן? נבדוק, למשל, שלא ניתן להוסיף תת חבורה בשלב הבא, 3z חלקי 24z חל ב-6z ומכיל 6z חלקי 24z. אוקיי. אם יש תת חבורה בין שתי התת חבורות האלה, היא תהיה מהטיפוס mz חלקי 24z, נכון? זאת אולי נכתוב בכל זאת, כי זה קצת מוכתב. אם יש כזו, אז יש לנו כזה דבר, mz חלקי 24z, שמוכל ב-3z חלקי 24z, ובעצמה מכילה את 6, כן, 6z חלקי 24z. אוקיי? אז מה זאת אומרת? אם... זאת אומרת ש-3z מוכל ב-mz מוכל ב-6z. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים על התנאים על m כדי שזה יתקיים, זה אומר ש-m מחלקת 6 וגם 3 מחלקת m. זאת אומרת ש-m הוא כפולה של 3 ומחלקת 6. אז אין אפשרות אלא ש-m שווה 3 או m שווה 6. ולכן לא ניתן להכניס עוד שלב בין שני הקודמים, שניים הקודמים. אז כדי שהבדיקה תהיה מלאה, צריך לבדוק כל שלב בסדרה שבנינו אז. תוכלו לבדוק זאת. בינתיים נראה בעצם שיש דרך יותר... מהירה לבדוק את סדרה נורמלית מסוימת, היא באמת סדרת הרכב. אז המשפט הבא נותן לנו קריטריון לבדיקה הזאת. זה המשפט 13-4. כן? המשפט נותן קריטריון לסדרת הרכב. הסדרה הנורמלית G שווה G0 מכיל G1 עד Gn שווה E היא סדרת הרכב של G, אם ורק אם לכל I בין, כאן אני ארשום R, סליחה, כמו קודם, לכל I בין 1 ל-R, GI מינוס 1 חלקי GI, זאת אומרת חבורת המנה, היא חבורה פשוטה. זה בעצם, כתבתי קריטריון, זה בעצם שני קריטריונים, כי התנאי הזה אפשר לבדוק בצורה אחרת. זה אומר שלכל I בין 1 ל-R, GI היא תת חבורה נורמלית, מירבית, ב-GI מינוס 1. זאת אומרת, להגיד ש-GI הייתה תחבורה נורמלית מירבית, כן, זה אפשר להבין באופן אינטואיטיבי, זה די ברור, כן, שאם היא נורמלית מירבית, אז לא נוכל להוסיף כאן
עוד שלב, וזה בעצם שקול העובדה שהחברות מנה הן חברות פשוטות. אז לעתים קרובות הרבה יותר נוח לעבוד עם התנאי הראשון, כן? להוכיח שחברה היא פשוטה, כי יש מקרה מאוד נפוץ ונוח של חברות פשוטות. אם יש לנו חבורה סופית מסדר ראשוני, אז אנחנו יודעים שהיא פשוטה. אז זאת הערה חשובה. הערה. נזכיר את העובדה השימושית שכל חבורה סופית מסדר ראשוני היא פשוטה. אז במקרה של חבורות סופיות, כן, אז דבר ראשון, אם אתם רוצים לבדוק אם הסדרה היא סדרת הרכב, אז תבדקו את הסדרים של גורמי הסדרה, ואם הם מספרים ראשונים, אפשר להסיק מיד שהסדרה היא סדרת הרכב, כן? סדרות הרכב הן הסדרות השימושיות בכל ההמשך, בכל השימוש בסדרות נורמליות, ולכן החשיבותם. אוקיי, אז בואו נתחיל בשוב שאלה. אז השאלה השנייה היום, כן? למצוא שתי סדרות הרכב עבור החבורה הדיאדרלית D4. אוקיי? טוב, אז בבקשה, תנסו בעצמכם ותעצרו את הצפייה.